האמת צריכה להיאמר מיד. יהיה זה לא ראוי ולא הוגן לגלגל לפתחה של משטרת ישראל את האחריות הבלעדית על המתרחש במגזר הבדואי בדרום. לעשרות שנים של הזנחה שלטונית כמעט בכל תחום שרק תבחרו, יש מחיר, וחלק מהשלכותיו ראינו גם השבוע. אבל אחרי שאמרנו את זה, אין משטרה ומערכת אכיפת חוק במדינה מתוקנת שיכולים להרשות לעצמם תמונות כאלה. אבוק יא מלך, אבוק יא מלך, אבוק יא מלך. לנוסעים ולנהגים שראו את הטירוף הזה מול העיניים, לא היה ברור שמדובר בירי במסגרת של חגיגות לחתונה. לסיטואציות כאלה בעולם בכלל ובמזרח התיכון בפרט, יכול להיות רק הסבר אחד. מישהו היה יכול לבוא בטענות לחייל או איש כוחות הביטחון שהיה פותח באש כשהוא רואה חמוש רעול פנים יורה מתוך ג'יפ דוהר בכביש ראשי? זאת הסיטואציה שהופכת את תפקוד המשטרה, או במקרה הזה את חוסר תפקוד המשטרה, לחמור הרבה יותר. אני רוצה למקד שלא מדובר בתופעה. מדובר באירוע חד פעמי, אירוע חריג מאוד, שאנחנו רואים אותו בחומרה, ומיד ביום שישי כשקיבלנו את ההודעה על הירי, יצאנו למקום והתחלנו בפעולות לאיתור החשודים. ולמעצרם, פעילויות שנמשכות למעשה עד לרגע זה וימשכו עד שנביא למעצר כלל החשודים המעורבים באירוע. לא מדובר בתופעה, אירוע חד פעמי, אירוע חריג, ירי בחתונות, השתוללות בכבישים. מתי בפעם האחרונה שמעתם על דבר כזה? הדברים האלה של דוברת מחוז דרום במשטרה הם לא פליטת פה. על הדברים האלה היא חזרה בכמה רעיונות. את מפכ"ל המשטרה רוני אלשיך לא שמענו מתייחס לאירועים בדרום, גם לא את מפקד המחוז הדרומי, אלא חזית נשלחה דוברת המחוז, והדברים ששמענו הם למעשה התייחסות רשמית של משטרת ישראל, חד פעמי אומרים שם. אבל עזבו אותנו, מה אנחנו מבינים בעבודת המשטרה? הנה מה שכותב ניצב בדימוס אריה עמית. כשקצינת משטרה עומדת מול מצלמת טלוויזיה וקובעת שהאירוע הנראה בסרטון ההתפרעות הבדואית הוא חד פעמי, היא הופכת את המשטרה ללא אמינה, לא רצינית, לא מקצועית ולא יודעת מה קורה בשטח, בושה גדולה. והבושה הזאת נעשית עוד יותר גדולה כאשר לפוסט הזה של אריה עמית מגיבה ניצב משנה מרב לפידות, דוברת המשטרה בכבודה ובעצמה, ירי במגזר הערבי, כותבת, לצערנו הוא לא אירוע נדיר וקורה לעתים קרובות מדי. יחד עם זאת, קצינת המשטרה המדוברת צדקה. האירוע הזה בו נוסעים כך בפראות ויורים באוויר, זהו אירוע נדיר שאני לא זוכרת שקרה כמותו בשנים האחרונות. ואם אתה, אריה עמית, זוכר שהיה אירוע קיצוני כזה, אנא רענן את זיכרוני. סוף ציטוט. אז הנה, לא פחות ולא יותר, השר לביטחון הפנים מתגייס לעזרת הזיכרון הלא רענן של דוברת המשטרה. לא הופתעתי. אני חושב שהיום, גם בגלל האינטרנט והסלולר שכל אזרח מצויד בהם, אז אנחנו נחשפים הרבה יותר למקרים שהיו קיימים גם בעבר. זה לא אומר שזה מצב טוב, ההפך, זה מצב חמור מאוד, וטוב שהדברים נחשפים, כי הם מייצים את כל תהליכי הטיפול. ארדן הודיע אתמול על תגבור נרחב, על הפניית כל לוחמי מגב דרום למאבק בהפקרות הזאת, על פתיחת תחנת משטרה חדשה לראשונה מזה זמן רב במגזר הבדואי, על רישות במצלמות, על כל זה מכריז השר לביטחון הפנים בגלל אירוע חריג חד פעמי, כמו שאומרים במשטרה. אם ככה, אז סחטן על המשטרה וסחטן על דוברת המשטרה.